אז זה מה שקרה היום אחר הצהריים, אשדוד מול רעננה, אשדוד רוצה ניצחון כדי להתקרב לצמרת, רעננה כבר 8 משחקים ברציפות ללא ניצחון, אשדוד בתלבושת הצהובה אדומה תוקפת שמאלה, והנה ההזדמנות הראשונה של שריקי שבועט החוצה. מעט מאוד הזדמנויות במחצית הראשונה, אנחנו בדקה ה-11, סטיבן כהן שולח את כנפו שבועט מזווית קשה החוצה. לקראת סיום המחצית הראשונה, אשדוד יוצאת להתקפה, מקרייב מחוץ לרחבה, אבל הדרדלה הזאת לא מסכנת. אבוד מוכיח את עצמו. כנראה שמוכיח את עצמו. אין שערים בתום המחצית הראשונה. משחק מאוד מאכזב באשדוד. אנחנו במחצית השנייה, דקה 67, ניר ביטון בועט, אבל גם זה רחוק מאוד מהמסגרת. דקה 70, רעננה בהתקפה. איתי טואף נכנס לתוך הרחבה ומוכשל על ידי גונזלס, והשופט אומר, כדור עונשין מ-11 מטרים. ספק. מה אומר איציק? לא היה פנדל. לא היה פנדל, אותו איתי טואף בועט, וסטויקיץ' שומר את השער נעול. עדיין 0-0, יופי של עצירה, הקהל באשדוד שמח. לא, לא, סטויקיץ', לא ניקח לסטויקיץ' את העצירה הזו. אשדוד מחמיצה הזדמנות, רעננה מחמיצה הזדמנות לנצח, ובדקה ה-75 משה אוחיון עושה עבירה ומקבל מיד את האדום, ואשדוד נשארת ב10 שחקנים לרבע השעה האחרונה, הוויכוחים לא עוזרים, אוחיון, אנחנו ככה מקבלים את סוף העבירה, מקבל צהוב שני ואדום. בנחיתות מספרית, אשדוד דווקא שיחקה אפילו יותר טוב, דקה 80, שריקי מקבל את הכדור הזה ברחבה, אבל גם הוא בועט חלש, סמג'ה עם עוד הצלה, בקיצור, 0-0, הקהל של אשדוד אפילו לא מחכה לשריקה האחרונה, הוא הולך הביתה, משחק מאכזב, אבוד.